בוקר טוב, שבוע טוב, תרווחו ותסעדו. יש לי עוד את המבטא קצת בזה. מה שלומכם? וואלה, אנחנו אחלה, ברוך השם. ישנו ב-3:30, 4 הגעתי הביתה, ישנתי רק ב-5. בגלל זה התעוררתי מהשעון של אשתי דווקא. קפצתי, לא הספקתי כלום, חוץ מקפה קטן, וזה, ומהר. אפילו, יסלח לי, הבורא, עוד לא הנחתי תפילין, אבל אנחנו כמובן נשלים את זה במהרה, אנחנו מחכים שתוכנית ערוץ, כי יש לנו תוכנית מעניינת היום, ובמיוחד מעניינת, כי יש לנו פה את האח הצדיק, המוכשר, הקומיקאי, הדגול והחקיין, מספר אחת בארץ. הלו הוא, אתם יודעים כבר... אווזה דאווינה, אווזה מקספילה, אווזה, איך? רבי אמרם. רבי אמרם, אווזה דאווינה, איזה מימונות היו אתמול. כל אחד שם במשתתפים זורק שם של צדיק. פתוח. אז הנה אני זורק. מנחם אסייג, אווזה דאווינה, זה הצדיק. ומנחם מימונה על התוכנית הכי טובה שיש במדינה. ישראל, הבוקר עם עיני הסייג וכל עם ישראל הרבחו צעדו אילכם שמחה אמן הובריעו אמן עולו עם מגיפות במדינה שלנו ויהיה שמחה ויהיה אחדות כי כולם יעבו אחד את השני מגנץ יואב את ביבי יואב את גנץ ויהיה שמח וירינה מצליח תאהב את כולם ונאהב אותה קשה להאמין על זה אבל אתה הכל יכול ורפואה שלמה לישעיהו בן אסתר, אמן, אמן. ורפואה שלמה אמן. ורפואה שלמה לברכה בת אביבה ולאילנה בת אליס. אמן, אמן, אמן. ולביבי בנימין, נתניהו, בן צילה. אמן. יתילו להרכיב ממשלה. וכל שונאיו יהפכו לו אוהביו. זה הברכה האישית שלי שאני מברך, באמת. שהשנאה תרד מאיתנו. אהבה, לפתוח את השבוע בשמחה, לאהוב את כולם, זה הדבר המנצח. אתה יודע שאני לא אוהב את כולם, את רובם. לא, אני תמיד אומר שאתה יכול, יש סיכוי שיום מן הימים ישתנו ואתה תאהב אותם, ואתה איכשהו הם יאהבו אותך, והם ישתנו והכל יהיה בסדר. כרגע אהבה של הספציפיים האלה ש... נגיד, שוברים שתיקה וכאלה. לא, זה בוודאי, צריכים להשתנות. מה זה להשתנות? מי שלא אוהב את עם ישראל צריך להשתנות. מי שלא מגן על חיילי צהל 24-7, שומר לנו על החיילים, שהם שומרים עלינו, כן, אבל מגן על שמם הטוב ומצדד בהליכותם ובזה שאנחנו הצבא המוסרי בעולם. הוא לא ראוי לאהבתי בכל אופן ולאהבתו של כל אוהב ישראל. מקובל עליי, מקובל, ואני גם אומר... זה הזמן לתשובה, תשובה מלאה, אבל תשובה מלאה זה גם לא לעשות חרמות. רק לא נשב עם. רק לא זה. כל התיאוריה שאנחנו מלמדים את ילדינו לא לעשות חרמות, פתאום כולם בחרמות. הם מוכנים מרץ לשבת עם בנט. תבין, זה מטורף. מרץ ובנט זה כאילו העיקר... לא ביבי. האמת היא שזה מדהיג מאוד. מרץ, אבל בנט עם מרץ, זה בכלל עוד יותר מדהיג, אבל אני מקווה שזה... מוכנים הכל. תקשיב, הם מוכנים לעשות הכל. אגב, השמאל, דיברנו על זה אתמול, השמאל, ההזדמנות היחידה של... האפשרות היחידה שיש לשמאל להגיע איכשהו להגעי השלטון וההשפעה, וההשפעה זה להיטפל לאיזה אנשי ימין, כמו סער ובנט, כי אחרת לשמאל אין פה סיכוי, אנחנו מדינה ימנית. 75% ימנים, 70% באזור הזה ימניים, אז ככה שאין לה שמאל, לא צריך לתת לה שמאל דריסת רגל. לא, אבל לשמאל יש אג'נדה חזקה. עכשיו יש לה שמאל אפשרות לדריסת רגל, אם ייתנו לו אפשרות כזאת, אנשי ימין, לא, יש לה שמאל אג'נדה מאוד חזקה. כבר השלום, תראה, עד היום היה ככה, השמאל יביא שלום. עם כולם. בטח. אז כבר ביבי חטף להם את האג'נדה הזאת, כי הוא עושה שלום. עכשיו, השמאל אוהב את ערבי ישראל. גם זה ירד, כי ביבי אוהב את ערבי ישראל, ונפגש איתם ועוזר להם וזה. כל האג'נדות ירדו, ואז מה הם אמרו? רק לא ביבי, אין לנו תחרות, כי הוא עושה את כל הדברים הטובים, ואנחנו רוצים לדבר על הדברים הטובים, לפתות את האנשים.
זה מה שנשאר. אנחנו נדבר על זה בהמשך עם כנרת בראשי, אהובת לבבי. וואי, וואי, וואי. כנרת בראשי, שדבר איתה על ההפגנה, על הפגנת התמיכה, מחר בירושלים, ליד בית המשפט. אני גם בא, אני מגיע, ואתה בשביל מה אני מגיע? זה, אני מגיע להגיד תודה לביבי נתניהו, ולהוקיר לו תודה על זה שבזכותו אנחנו השתחררנו מהדבר הכי נורא שהיה בחיי, בחיינו, הקורונה, כי אם לא החיסונים שלו, אתמול לא חוגגים אמונה, לפני שבוע לא חוגגים ערב סדר כל המשפחות, ורק על זה אני רוצה, יש עוד הרבה דברים צריך להגיד, להגיד לו תודה, אבל על זה אני נוסע לירושלים מחר, להגיד לו תודה, זה עניין של חינוך ולא של פוליטיקה. להוקיר תודה. אני בא איתך להוקיר תודה ולספר בגדולתו של האיש, לא יעזור כלום. אני אמרתי אתמול, אתה זוכר בוויכוח שהיה, לא משנה מי, אנחנו נדאג ששמו הטוב של אחד המנהיגים, אולי הגדול ביותר שהיה פה. המדינאי הגדול ביותר שהיה פה. לא, לא, אולי אני חולק עליך, אתה רואה שאנחנו חולקים הדברים הכי גדול שיש פה. תיקנתי תוך כדי, ככה חושבים רבים, ככה הוא הוכיח. אגב, בכל העולם רואים את זה, חבל שאנשים מקרוב לא מסתכלים מתחת לפנס, כמו שאומרים, ורואים איזה מנהיג יש פה, כשבכל העולם מספרים להם על המנהיג שיש להם פה. ואנחנו נעשה כל דבר כדי לשמור על המורשת, כי מנסים אלה, הצד השני, להרוס מורשת, לפגוע בבן אדם בשמו הטוב ולשאיר לנו, אתה יודע, יום אחד אנחנו רוצים שעוד 20, 30, 40 שנה שיהיו רחובות על שמו ומחלפים על שמו, כי זה מה שמגיע לו, כמו שהגיע הגיע הרבה פחות, אגב, בדיוק דיברתי אתמול, הזכרתי את גיורא יוספטל. הוא, יש לו שכונה בכל מיני מקומות בארץ. שכונות, שכונה על שמו בטירת כרמל. עכשיו, אם, אחרי שהתברר מה הוא עשה, הבחור הזה, איך הוא זרק את אבות אבותינו, אבותינו, למה אבות אבותינו? ואימהותינו, אימהותינו, ממסעיות, בצורה הכי מבזה ומשפילה בנגב, שהתייחס אליהם כלמורים ובבונים, וקיבל כבוד. היום בונים למישהו שבאמת הרים את הפריפריה, הרים את, בגלל זה אוהבים אותו כל כך בפריפריית נתניהו. הוא החזיר להם את הכבוד האבוד. הייתה מימון השונה השנה, המימון השונה השנה, אתה יודע מה? רוב הפוליטיקאים היו עסוקים ברק לא ביבי, אז לא היה לו זמן לבוא למימון, אתה זוכר פעם? אני זוכר כן, את שמעון פרס בכל מימונה, היה מגיע, אמר אני אתמול הייתי במימונה, יום למחרת, ישבתי במימונה עם פנינה רוזנבלום, עם כל החברים, היה, אני זוכר, ראיתי איך הגברת מדימונה, הגברת, אני זוכר, לא זוכר את שמה, הייתה אחת מדימונה. כן, הקבועה. שהביאה לי את המאכל הנפלא, מופלטה. והיו, לא יודע, השנה ביבי היה במימונה. לא, הוא לא חוטא, הוא לא היה בקטע שהוא חוטא בכתיבת שירים. נכון, חטאתי בכתיבת שירים, ואחד השירים המוכרים ביותר שכתבתי, הוא שיר מאוד מיוחד. דורביה, ישבני דורביה, דורביה יחדמה לי קומליה. איזה, זה שמעון פרס כתב, זה עליו השלום, תראה איזה שירים הוא כתב. מה, כתב גם את השיר הנודע, איליך ביבי, זה לביבי הקדשתי, ביבי דיאלי פיינואה. אתה יודע מה זה פיינואה? אתה בטח כבר יודע. זה איפה הוא? איפה הוא? מה, איזה, אני... אושרת יודע. אני מבין מרוקאי. אושרת חזרה אלינו, אתה בכלל מוזר לגודל השעה. אקפר עליק, אנחנו מברכים מפה את אבא שלה, שהגיע לבית חולים עם קורונה, אבל מצבו יותר טוב. למרות החיסונים, דרך אגב, הוא קיבל שתי חיסונים, שזה דבר... אבל הוא קיבל מזמן, וזה משהו מאוד מאוד חריג ונדיר. אני בכוונה לא הדגשתי את זה, כי אתה יודע, כל הפחד שלי שכל מתנגדי החיסונים המטורללים האלה ישר יתפסו טרמפ על הדבר הזה, אז בגלל זה אני אפילו לא הדגשתי את זה. אנחנו לא יכולים... הדגשתי את זה שאנחנו מבקשים מהבורא שייתן לו רפואה שלמה, ובעזרת השם זה... אמן ואמן ואמן. זה הכי חשוב. לכל חולי הקורונה בארץ ולכל חולי עם ישראל. צריך לזכור שההגנה של החיסונים היא לא 100%, היא 95%. אז לצערנו יש כמה חריגים שלמרות החיסונים שאיכשהו הנגיף הגיע אליהם באיזושהי דרך, אבל בגדול החיסונים עובדים בענק, בענק. ראינו את זה במימונה אתמול.
יש עכשיו את, את המבוגרים שהם מדברים, האשכנזים המבוגרים, שהם הרומאים, שהם מדברים על המימונה, ויש להם בדיחה אחת על המימונה. למה קוראים לחג מימונה? כי את מימונה על השטק, ואת מימונה על המנגל, ואת מימונה, והגבל לא עושה כלום. אבל בכלל, במימונה אין סטקים. במימונה ביום, בערב מימונה. אבל לא ראית אתמול את הגברים של משפחת אסיאג, איך מכינים מופלטות? מותר לי להגיד את זה? לא רציתי להגיד. שהגברים מכינים מופלטות? גם? בטח. אתמול חגגנו מימונה במשפחת אסיאג, ששם חוגגים מימונה כמו בספרים. וזה מה זה חגיגה גם לעיניים, גם ללשון, גם לטעם וגם לנשמה. כמובן אצל מטילדה היקרה, אחות הגדולה ובעלה, ז'וז'ו. אצל מטילדה, נשמה, וז'וז'ו, תשמע, ז'וז'ו זה באמת, זה בשבילי צדיק עליון, האיש הזה, איך קרא לי לברכה של אורך ימים. אורך ימים. יש ברכה כזאת עם חסה בתוך חלב כזה, ועושים על המחסה. ומה יפה בברכה? שבצד אחד היה מישהו שלא ביביסט, נגד ביבי, מצד שהיה מישהו מהצד השני, ושניהם עשו לי עם החסה ועם החלב על המצח. Okay. זה היופי שלנו, מני. לא יעזור. חילוקי דעות פוליטיים הם לא חילוקי דעות של אהבה. אם את זה אנחנו נפנים, יהיה פה טוב. אנחנו מוכנים להתווכח עם כל אחד. יש רב כזה מסוים, קו אדום, שיש אנשים שאני אפילו אין לי איתם שיח, כמו שהזכרתי את הארגון היום והנורא הזה, למשל. אבל... זה אני, ואני מקווה ש... יש לי חתן מרץ. שילכו בדרכי... לא, מרץ? זה מרץ. קשה לי איתם, אבל... אבל אני אוהב את החתן שלי. אבל בסדר, הוא... אני מכיר אותו, בחור, אחלה בחור, אבל מרץ, אתה יודע, עוד מלא, עוד אפשר ככה... אבל תשמע, יש... הוא בחור זהב טהור. הוא שירת לוחם בצבא. הוא אבא מדהים. הוא בא לבת שלי מדהים. אז הוא לא חושב כמוני בפוליטיקה, אבל בתכלס, יש אנשים גם מהצד השני, שהם אנשים טובים, והדעה שלהם שונה. אני לא מדבר על הקבוצה של שונאי ישראל, של אנשים שנגד החיילים שלנו. אני לעולם לא אמרנו שהצד השני הם אנשים רעים. מה כן אמרנו, ואני עומד מאחורי זה, שמהצד השני, מנהיגים בצד השני, אם חס ושלום יגיעו להגיע השלטון, הם מסכנים את המשך חיים במדינה היהודית, שזה משהו שהוא מאוד... עצום מבחינת סיכון. אז אנשים טובים יכולים לבחור במפלגות האלה, אין ספק, אתה יודע, מתוך מיליונים ברור, יש לא... אחד האנשים שאני... מצד שני, הנציגים שלהם בכנסת, תסלחי לי, מרב מיכאלי, את, תסלחי לי, את, ועוד כמה ברשימה שלך, וכמה ברשימה של מרץ, ועוד כמה ברשימות אחרות, אם הם חס ושלום מגיעים למוקדי השפעה, דרך ממשלה ש... יתקבל את המתנות מאנשי ימין שלא יודע מה עובר עליהם, זה יש סיכון עצום. מרב מיכאלי, שרת חינוך, זה... ויש... בדיוק, וידר, אחי היקר, זה בדיוק, התחלנו לדבר על העניין הזה, ויש לנו... אנחנו חייבים פרשן פוליטי לעניין הזה, לשאול אותו את ה... שם את שלנו, לא סופר... עמית סגל, פשוט עמית סגל בקטן, בן 12. מה אתה אומר? בן 12. רגע, אתה לא היית איתי פה בתוכנית האחרונה שדיברתי? לא, לא הייתי. הוא היה כל כך טוב וכל כך מתוק. אבל היו עדים. שאני אמרתי, אני רוצה את הבחור הקטן הזה, המתוק הזה, אצלי בתוכנית. מה אתה אומר? איך קוראים לו? פינה קבועה. פינה קבועה. קוראים לו עידו. עידו, השם משפחה שכחתי, כי זה גם לא כזה חשוב. אשכנזי. עידו אשכנזי, המלך. והוא, כמובן שהוא תומך בביבי, אבל נשבע לך זה לא בגלל זה, הוא כזה חמוד, תראה איזה פרשן. יאללה, בוא נשמע. עידו, אתה איתנו? תהיה איתנו, עידו. הנה הוא! עידו, מה העניינים? אני חושב שאני מכיר אותך, עידו, היית כבר בטלוויזיה, כן, הוא היה בטלוויזיה פעם אצל אברי גילד, נראה לי. אם אני לא טועה. הוא מפורסם, אני כבר אומר לך, אני יודע שהוא מפורסם, אפשר תמונה איתך סלפי. אנחנו נעשה איתו סלפי בהמשך. הנה, אפשר לעשות סלפי מהמסך. עידו, קודם כל, מה שלומך? מצוין, שמח להתארח כאן. איזה חמוד. אין בית ספר היום, נכון? לא, אין בית ספר. יופי, מי מונה? מי מונה? אתם חגגתם או שאתם התארחתם או שאתה יודע מה זה מי מונה אבל? אני מקווה. לא, האשכנזי זה מסבא שלי שהוא טורקי, אני כאילו לא... אני חייבת מפולטה, עירב המרוקאי, עירב הטורקי, כאילו לא... רגע, אגב, אני לא אספר לו משהו על אשכנזי, על אשכנזי, אני אספר לו משהו. אשכנזי זה שם אשכנזי, ותמיד זה מזרחים, זה... כי המקור של השם אשכנזי,
מארצות המזרח, זה היהודים שהם היו בהירים יותר, היה להם כינוי אשכנזי, משם זה התחיל. ואז זה גבר מדור לדור בשביל המשפחה אשכנזי. רק שתדע לך שאבות אבותיך היו בהירים כמוני. רגע, אני רוצה להוסיף לעידו, אתה יודע ש... טוב, אני אגיד לך את זה כמו ביבי. עידו היקר, אני רוצה להגיד לך שמזמן החג הממונה הוא לא חג של מרוקאים ושל מזרחים, הוא חג של כל עם ישראל. של כל עם ישראל. בבקשה, עידו, אתה זכית לדבר עם ראש הממשלה על הבוקר, אתה רואה מה זה? ועכשיו אנחנו רוצים לשמוע ממך את דברי הטעם שלך. מה אתה אומר על האפשרות שבנט ו... וסער ילכו ביחד עם השמאל וייצרו איזו ממשלה מוזרה שבנט פתאום יהיה ראש ממשלה עם 7 מנדטים? מה אתה אומר? זה קודם כל נורא שמפלגות שמתיימרות להיות ימין בסוף חוברות לשמאל, וזה גם קצת מצחיק שבנט שאמר שהוא לא יכול להיות ראש ממשלה עם 10 מנדטים עכשיו רוצה, והדרישות שלו הן להיות ראשון ברוטציה ובעצם לכהן כראש ממשלה לפחות שנה. עוד שאלה אליך, עידו, מה אתה אומר על... שמת לב איזה טעם של דברים? כן, אני, בגלל זה אני כבר מת לשאול אותו שאלות. מה אתה אומר על האפשרות של חיבור עם מנסור עבאס? אני מתנגד לחיבור עם מנסור עבאס. אני חושב שעם כל הכבוד, מנסור עבאס, עם כל התדמית שהוא מנסה לייצר, הוא עדיין, החברים המפלגה שלו הצטלמו עם אסירים משוחררים, הוא עדיין היה חבר ברשימה המשותפת שיש שם. אנשים שהם חד משמעית תומכי טרור. הוא חבר בתנועה האסלאמית, בתנועה האסלאמית, באחים המוסלמים, שזו תנועת האם של חמאס. ככה שאני חושב שאולי למרות כל התדמית היפה שהוא מנסה לצייר את עצמו, עדיין הוא והמפלגה שלו זאת מפלגה שהיא תומכת טרור. אז איך יוצאים מהפלונטר המטורף? לא, שנייה רגע, שנייה, וידר, פשוט... תתקדם איתו בשאלה לקואליציה. כן, אני יודע, אתה כל כך... סוף סוף אתה רואה, אתה שומע חוץ מעמית סגל, אתה שומע פרשן רציני. מדהים, מדהים. אני נשמע לך, אני רוצה להגיד לו, להגיד לעידו, שבניגוד לפרשנים, במיוחד מהצד השני אגב, הוא עושה שיעורי בית, הבן אדם קורא, הבחור צורך תקשורת, קורא דברים, מבין, וככה הנימוקים שלו גם משכנעים, גם נהיה, אתה יודע, שאתה בא, ידע זה כוח, שאתה בא עם... עם כאילו מנגנון, מטען של ידע והבנה והכרה של הדברים, אתה הרבה יותר משכנע. אז יום אחד אתה תהיה הדובר של מחנה הימין, ואולי גם יום אחד גם ראש ממשלה. עכשיו תשאל אותו מה שאתה רוצה. יפה, עידו. אז מנסור עבאס אנחנו לא יכולים לעשות. אתה אומר, אי אפשר לשתף את הפעולה. צד השני, בנט עם השמאל. אז בוא נשמע את הרעיון שלך לפתרון בלי ללכת לבחירות חמישיות. וואו, סיבכת אותו פעם. שאלה קשה. שאלת המאה. כן, שאלה קשה. הסיכוי היחיד כרגע להקים ממשלה שהיא ממשלת ימין, היא כמובן בחבירה של בנט לתוך גוש נתניהו, וחבירה גם של שני עריקים מהמפלגה של גדעון סער, מתקווה חדשה, או אפילו חבירה של כל המפלגה שלו. וזה בעצם די מצחיק, שמה שמונע הקמה של ממשלת ימין היא גורמים שמגדירים את עצמם ימניים. לא, כמה שאתה צודק, כמה שאתה צודק. תגיד לי, לדעתך, אם בנט ילך על המהלך הזה, שחס ושלום תקום איזה ממשלת שעטנזים, לדעתך, מה לדעתך לקריירה הפוליטית שלו? האם לדעתך הוא גמר את הקריירה הפוליטית, או פתאום הוא יפרח משם? מה אתה אומר? אני חושב שאם הוא יעשה את זה, אז כן, זה הסוף של הקריירה הפוליטית שלו. כי יש לפחות 30,000 ליכודניקים שתומכים בנתניהו, והם לא יסלחו לו על זה, ואני בטוח שגם אם עכשיו הוא ינצח ותקום כאן ממשלה, שתהיה 4 שנים ממשלת שמאל ושמאל בנט גדעון סער לפיד, וזה לא יקרה, אבל עדיין אם הוא יעשה את זה, המצביעים לא יסלחו לו על זה, אותם ליכודניקים יזכרו לו את זה, יזכרו לו את זה תמיד, שהייתה לו את האפשרות להקים ממשלה עם נתניהו, הוא היה בעצם אחד הסיכויים האחרונים להקים ממשלה בראשות נתניהו, והוא פשוט לא עשה את זה. אני רואה אותך, עידו, ובאמת שאתה מדבר, אני רואה משהו שאין אצל הפוליטיקאים שלנו, אני רואה אמת, מדבר אמת. ועכשיו אני אשאל אותך שאלה הכי קשה. יותר קשה מהקודמת? יותר קשה, הכי קשה. האם אתה חושב שביבי יכול, ראש ממשלת ישראל,
זכאי להתמודד, לא להתמודד, ודאי שהוא יתמודד, אבל להקים ממשלה, להיות בראש מפלגה, למרות התיקים שהוא חשוד בהם. יש גם חוק במדינת ישראל שאומר שראש ממשלה יכול לכהן כראש ממשלה עד פסק דין חלוט. אז אני חושב שכן. איזה כיף לשמוע אותו. איזה כיף לשמוע את הילד הזה. תמשיך, תמשיך. מה? מה אתה אומר? אז מבחינת החוק אני חושב שכן, בטח שהוא יכול לכהן. ומבחינת האמון, מבחינת הנושא האישי, אז אני חושב שכן, יש כאן גם לא רק הוא מאמין בחפותו כנראה, גם יותר ממיליון אנשים שבאו והצביעו בקלפי לליכוד מאמינים בחפותו, ואני חושב שצריך כן, הוא צריך לרוץ, ואני חושב שזאת לא שאלה בכלל. בקיצור, אני אומר שאתה לא צריך לחכות עוד הרבה זמן להיות חבר כנסת, כי בגיל שלך אומרים שיגדל יהיה חבר כנסת, אתה יכול מעכשיו להיות חבר כנסת, כי אתה יותר חכם מהרבה. מה אתה אומר על מה שגנץ עושה עם החיסונים, ומקביל עכשיו את עשה תנאי שהוא ישחרר את החיסונים, רק בתנאי שביבי ימנה שר משפטים. את עצמו, אותו כאילו, הוא רוצה להיות עוד משפטן גדול. מה אתה אומר על זה? אני חושב שזאת צביעות. בסופו של דבר בני גנץ, שכאילו מתיימר להיות פוליטיקאי ישר, ופוליטיקאי שבאמת דואג לאזרחים, עדיין הוא בסופו של דבר אומר או שתמנו אותי או שאין בכלל חיסונים, וזה גם דבר שיכול לגרום גם לאנשים למות, לאנשים שיכלו בקורונה ולא יהיה להם את החיסון, או כל מיני דברים כאלה, כי החיסונים הם, אני מניח שאתה יודע, הם לא, הם בסופו של דבר יש להם תוקף והם נגמרים, והם לא, אם יש לי חיסון עכשיו אני לא יכול להחזיק אותו. אתה צודק. תשמע, עידו, אני אומר ככה, אנחנו צריכים לשים לך קצת שיער סבא כזה, קצת זיפים, קצת אולי להגביה אותך, ואז ככה, איך שאתה, בלי ללמוד יותר מדי, עוד. ככה להפוך אותך לאיזה... עוד שאלה אחת. מועץ אסטרטגי טובה, נכון? בידר, בוא נעשה דבר, בוא נעשה לו. רגע, אני חייב עוד שאלה אחת, עוד שאלה אחת, אושרת. אז מהר, כי אושרת... עידו, האם אתה חושב שהתקשורת בישראל, ערוצים 11, 12, 13, לא מאוזנים בדעותיהם, בדעותם? כן, אני, כן, רואים את זה גם בסיקור, את ה, גם בסיקור, גם באחוז הכתבים הימנים לעומת הכתבים השמאלנים, שיש הרבה יותר כתבים שהדעות שלהם הם יותר שמאלניות, הם יותר, הם ולעומת עמית סגל אחד, או אפילו בפאנלים של שישי, שאנחנו רואים בועז ביסמוט אחד מול שבעה אנשים שפשוט מנגחים אותו. אתה יודע למה כולם מחכים? לעידו, לעידו שיגדל, ואז הוא ייתן להם בראש בפאנלים, ייתן לכל אלה בראש בפאנלים. תשמע, אתה מדהים אותנו באמת, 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 מדהים אתה. נגמר לנו הזמן, היה כל כך מהר עבר, שנהננו עבר כל כך מהר. אני בטוח גם כל מי שראה אותך עכשיו מעריץ אותך. ילד מדהים, ילד מדהים. שהשם ישמור אותך, אמן. עידו, תודה רבה, נתראה בראשון הבא בעזרת השם. כי יש לנו פינה גבוהה, אל תשכח. נחיד שאלות, שאלות קשות. נדבר עם היועצת, עם המנהל, שאתה צריך לתת לנו 10 דקות גם בבית ספר. אז תודה רבה, עידו. ושבוע טוב, וחג שמח, ופיר בחוץ. עידו המלך, נסיך. ביי, להתראות. איזה ילד זה, אה? ילד, קסם, ילד, פלא. בלתי ספק, אז אחרי עידו, מגיע, חייבים הפסקה אחרי עידו. אנחנו כבר חוזרים. הלאה, נהלה, תודה שחזרתם. בדיוק אני מראה לוידר, אני מקריא לו כותרת כזאת על, של וויינט. רגע האמת של הנאשם נתניהו, הנאשם נתניהו, הבן אדם, אחד המכובדים בעולם הזה, הנאשם נתניהו, איזה... אתה צריך להגיד זה בצורה שונה. עולם התחתון, עולם תחתון. מני, תמצמץ עם העיניים, תהיה יונית לרגע, ותשאל את אברמוביץ מה דעתו הזה. שים את המזגן על מינוס 8 מעלות, ביקשת שנהיה יונית שנייה. אוקיי, תמצמץ בעיניים ותשאל שאלה את אברמוביץ. אברמוביץ', תגיד, אמנון. תמצמץ. רגע, אני לא... תעשה בדיוק. כן, אני לא, אבל אני קופה לאט. אמנון, תגיד לי. מה יהיה על הנאשם נתניהו במחר? תראי, יונית, אני רוצה לומר לך כך, מדובר במחר זה יום חגנו, יום חג הבולשוויקים. המימונה של הבולשוויקים. המימונה, כן, היום זה החג של המימונה, שחג של הביביסטים.
מחר זה חג הבולשוויקים, ואני רוצה לומר לך, יונית, שהכל כקליפת אגוז, מחר אנחנו נדבר, נחגוג, נפתח שמפניות באולפנים, ונראה את ליאת בן-ארי אומרת את הנאום שלה, וככה נוכל להבין שניצחנו את נתניהו, והוא בדרך הביתה להיות מאחורי סורג ובריח. הנה, אתה מריץ אותנו ישר לדבר הבא, תראה את הכותרת הזאת, את ה... את הפרסום הזה, אתה רואה, די לחרם ולשנאה ולרדיפה המשפטית, אתה חייש עצרת תמיכה בראש הממשלה, ואנחנו, יקירי, נעשה את הדרך מקריית מוצקין לנהריה, וניסע, עולים על האוטו, לא משנה פקקים, לא משנה כלום, באים להביע תמיכה. את תודתנו! ואחת המארגנות של הדבר החשוב הזה היא החברה מהטובות שיש לנו, והאהובות שיש לנו, והכל מהברורים, השנונים והחדים, אם היית אומר לי שאתה מעלה אותה, לא הייתי בא לאולפן. אפילו אמנון אברמוביץ' יודע מי זאת, אפילו אמנון. נו, אמנון, מי זאת? רינת, כנרת, כנרת, אוי, כנרת שלי, אני לא יכול להגיד מילה רעה עליה כשהכנרת מלאה, כמו שאמרתי שביבי יישב בכלא כבר לפני שנתיים, וגם זה לא היה נכון. הוא אמר את זה כל כך הרבה פעמים. כנרת שלנו, כנרת מלאה על אמנון אברמוביץ', היא מלאה עליו. כנרת. בבקשה, טוב. מה שלומכם? בסדר, יקירתנו, תרבחי ותסעדי. תרבחי תסעדי, אלוהים יבריך אותה. הייתן לך כוח להילחם נגד הרועה והשנאת חינם. מה היא עוברת? מה שכנרת עוברת בטוויטר, כל פעם היא מעלה משהו והיא נוגח במחשב או באייפון מעצבים. כי למה הבחורה המוכשרת הזאת והטובה הזאת, כל חטאה היה כמו חטאם של כמה אנשים אחרים, שלא בא לי סולח. פשוט תומכת בראש הממשלה. איך שהם רואים אותה שם באולפנים, הם לא יכולים, הם לא שובלים את זה. הם לא ייתנו לה לדבר, כי יודעים מה הדעות שלה. ואני אומרת, יש לה כוח, יש להם מביא הברכה. כל נוסעות הדגל הפמיניסטי פתאום מזלזלות באישה חזקה עם כוח וחכמה, וזה פתאום מזלזלות בזה, אתה לא מאמין. כנרת, מה יש לך להגיד? אז סליחה שאני מעצבן אותך על הבוקר, מה אני אעשה? לא, בכלל לא מעצבן, אתה יודע, עברתי את זה כבר על הבוקר, והכל טוב. על הבוקר היום? היום כבר על הבוקר? ברור, אני כבר שלחתי להם חצים. אבל שתדע לך שמה שמדהים זה הבאת את הכותרת של ויינט, נכון? הנאשם. כתבתי את זה בדיוק בטוויטר. זו שכותבת מקבלת משכורת מנאשם באותו תיק. אבל את זה היא לא מציינת. היא מציינת הנאשם בנימין נתניהו, אתה מבין? ונחום ברנע וסימה קדמון. וכל אלה מקבלים מנאשם יותר, אם כבר נאשם אז הרבה יותר רציני, כי זה בא לעשות כסף, לנצל את זה בשביל לעשות כסף. מישהו אחד בסך הכל רצה להוריד את רמת העוינות נגדו, ומישהו אחד רצה לעשות מזה כסף. אז מבינה, והם... מה שמגניב אותי, ובאמת שגע אותי, הצביעות שהרי חייבו את נתניהו מחר לבוא לבית המשפט כדי לשמוע את הנאום של ביאת. בגלי, כן. יפה. עכשיו אני שואל, היא נאשמת, בבנייה עם בנתיים חריגות. היא לא נאשמת. חשודה, סליחה, חשודה. לכאורה, תגיד כל מה ש... והיא צריכה לתת נאום עכשיו על צדק. היא חשודה. והיא צריכה לתת עכשיו לכל עם ישראל נאום על צדק. אני צריך עכשיו לחנך את הילדים שלי, את הנכדים שלי, על מורשת של מישהי שהיא בעצמה לא... יש לה בעיה. עכשיו שאתה מדבר היא בדיוק מרחיבה. עכשיו היא מרחיבה, היא שברה קיר עכשיו שאתה מדבר. לא, זה משהו משובש. איך יכול להיות? אבל יש אנשים כמו כנרת בראשי, שהאלה, הבן-ארי האלה, חשבו שהם יעשו כל מה שהם רוצים בעולם הזה, ואף אחד לא ישים לב. אנחנו נקרא לה, הוא נאשם, נפיל עליו. טוב, אז היא חשודה, תסבירי לנו במה היא חשודה, שישמעו הצופים בדיוק במה היא חשודה, זאת שאני חושד בו שמחר הולכת. בוא נדבר על הגדול, האישה הזו בנתה בית בלתי חוקי, היא לא שילמה עליו מיסים, לא כל הבית, חלק מהבית. קומה ראשונה. קומה תחתונה, היא לא שילמה עליו מיסים, היא לא שילמה ארנונה, היא שיבשה הליכי חקירה, להמשיך, האישה הזאת היא, בואו, בן אדם אחר היה מוגש נגדו כתב אישום, היה משלם כנס מאוד גבוה, וספק רב אם היה מוגש נגדו רק בעניין עבירה, אלא גם רשות המיסים צריכה להיכנס לפה, היא הרוויחה כסף מהבית הזה במשך תקופה ארוכה ולא שילמה,
יש כאן גם מכרז שהם זכו במכרז כדי לבנות את הבתים האלה, שזה קשור בגיס שלה, והמכרז הזה היה לא ברור פה, כי פתאום הציעו הצעה מנופחת של איזה כמעט ב-10 מיליון דולר, 10 מיליון שקל יותר, ופתאום מציעי המכרז נעלמו. הכל כשמה נורא סלט, נורא לא ברור. מדובר פה בעבירות חמורות מאוד, בואו לא נקל בזה ראש. האישה הזו, היא לא יכולה להיות במערכת הזו בכלל, אבל אני מאוד שמחה שהיא נמצאת שם. אגב, מחר, לפי הליצן גליקמן, היא הולכת לדבר על זה שיש פגיעה באמון, פגיעה ב... אמון של הציבור בפרקליטות. לא, שכאילו השיח שיוצר נתניהו ואנשיו, זה מה שגורם לפגיעה באמון של הציבור. עכשיו, אני הבאתי ללצן, שמתי לו בטוויטר, שמתי לו את כל הכתבות של גלובס מ-2007, על הפגיעה באמון הציבור, אוקיי? נכון. שזה מתחיל מפרשות קודמות, זה מתחיל מרות דוד, זה מתחיל הרבה לפני גם רות דוד, ופשוט יש שם שורה של כתבות איך אמון הציבור בפרקליטות בפרט נפגע, ובטח לאור התנהלות כמו כזו של ליאת בן ארי, שהיא מורמת מעם, שהאישה הזאת עוברת עבירות, ואם אני אשלח לכם את זה, אלי ציפורי פרסם בפייסבוק את החקירה שלה, ולקרוא את החקירה שלה, זה פשוט לא להאמין שהאישה הזאת יושבת בתפקיד כה בכיר בפרקליטות. אין לי מושג, אין לי מושג. את הרווחת כסף, אין לי מושג. איזה מזל ש... כן. אין לי מושג, אין לי מושג. אין לי מושג, אין לי מושג. כן, אין לה מושג. איזה מזל שאת ו... פתאום היא יוכל להיות האישה הקטנה במטבח, שבעלה הוא זה שמנהל להם את הכלכלה, דווקא זו. שהיא אכיפה כלכלית, היא אמורה להבין בכלכלי, הוא מנהל להם את החשבון בנק המשותף, היא חתמה על הסכם שכירות לאותה דירה לא חוקית, אבל אין לה מושג. והיא מקבלת הכסף לתוך החשבון שלה, אבל אין לה מושג. אין לה מושג. אבל יש מושג, לי יש מושג שהיא מקבלת בחודש מעל 50 אלף שקל משכורת, וזה לא מספיק לה, אבל יש מושג ש... החשדות נגדה קצת יותר חמורים מסיקור חיובי. כמה אמרת באיזה... שהיא מקבלת של... לא יודע, לא נראה לי 50, 60, לא יודע, משהו 50, כזה. 50. בבקשה. רוח, כן. מסקורת, כל כך הרבה אנשים היו רוצים חצי מזה. לא, אבל מסג... לא, זה את האבסורד שמחר היא הולכת לעמוד ולטעון בבית המשפט. ועוד דבר שהיא לא אומרת. היא באה ואמרה, אנחנו לא, זאת אומרת, הם לא רצו לחטוף בפני ההגנה חלק מתמלילי השיחות של ישוע שהוא מחק אותם. עכשיו, בן אדם שאין לו מה להסתיר לא מוכר כלום, נכון? הוא מחק חלק מהשיחות, והפרקליטות לא רצתה לתת את זה לעורכי הדין של נתניהו. בית המשפט גם כן לא נענה, בית המשפט המחוזי לא נענה לבקשה של פרקליט נתניהו, הם היו צריכים לעתור לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון נתן להם את החומרים, אוקיי? ומה קרה? הפרקליטות שאמרה לא הצלחנו להתחקות אחרי השיחות שהוא מחק, אנשי מקצוע פשוט... אנשי מקצוע הצליחו להתחקות אחרי השיחות האלה. אז אתה יודע מה ההגדרה של זה בחוק? שיבוש הליכי משפט. בחסות. תראה כמה פדיחות יש בתיקים התפורים האלה. יאללה, כמה פדיחות. זה נאמר. יש פה עבירות. כן, אבל... מנחם, על זה נאמר. באווירת המימונה. היי, היי, טריל עליי, ועל השערה, ועל ליד בינארי. טוב, כנרת, אנחנו נשמח, אפשר לראות לנו עוד פעם רק את המודעה הזאת, כנרת, אנחנו נשמח לפגוש אותך מחר בעצם. מחר פוגשים אותך, פייסטוק. חברים, תבואו לתמוך. בוא נגיד למי שצופה בנו ומקשיב לנו, שמחר גם אתה הולך לצאת שם הדברים, כן? כן, גם אני, כן. שיהיה ברור וידוע. גם מחר אהוד ברק יעלה, יגיד שם כמה דברים. נדבר מהלב, וגם אהוד ברק רוצה להגיד כמה, אבל אין לנו זמן. גם אמיר, אז רואי, ועכשיו הוא מטיס ירקות עכשיו ל... לא יודע איפה, לולולולו. שמה שלנו, כנרת, תודה רבה לך. תודה, אוהב אתכם, תודה. נעמת לנו עד מאוד, נתרגש. תרבחי וצעדי. תרבחי וצעדי, אמן. ביי ביי. אמן, תודה, ביי. נתראות, שבוע טוב. איזה כנרת. אחרי הכנרת, אנחנו... אחרי שיצאנו מהכנרת, אנחנו נצא להפסקה. ניתן קפיצת ראש. אהלן, חברים, רגע, אנחנו...
אלה מימונה. תכנית עוד לא עשינו, וידר, בחייך. המלצה היומית הקבועה שלנו על קריאת ספר דברים בעריכתו של הצדיק האדמו"ר האהוב והיקר שלנו, יאשיהו יוסף פינטו בן זרי, איזה איש צדיק, איזה גדול בתורה, איזה... כמה שהוא מפאר את השם יאשיהו. אתה יודע שהשם יאשיהו פינטו לא ניתן לאף אחד באזור 200-300 שנה, כי היה צדיק יאשיהו פינטו, וכל ילד שהיה מקבל את השם יאשיהו לא היה שורם, בגלל מה אתה אומר? החוזק והקדושה של השם הזה. ואחרי הרבה הרבה שנים העזו לתת את השם לאיש שאנחנו כל כך אוהבים, יאשיהו יוסף פינטו, נתנו לו את השם, וברוך השם, הוא עשה דברים נפלאים. תראה מה זה, ההרצה וההעדה שלו, וההלכות שהוא כותב, וההנהגות, משהו מדהים, והצדקות, והטוב לב, וההמלצה שלו על ספר דברים, הקריאה היומית ובשבתות, והעומקים שהוא מצא בספר הזה, והניסים והנפלאות שהקריאה בספר הזה... תביא לי מה שגם... רוצה את הכיפה שלי? יש לי, מה? אה, יפה, יש לך כיפה על הראש. ואנחנו מברכים אותך... ותאותה הזדמנות? ישועה פינטו בנזרי, לרפואה שלמה. אמן. לבריאות, וניסים ונפלאות. רפואה שלמה. ואותה ישעיהו בן אסתר, שבדיוק הבת שלו, היקרה שלנו, אושרת, מספרת לנו שהרופאים, דיברנו על החיסונים, שהוא קיבל שני חיסונים, ולמרות זאת קיבל קורונה. הרופאים אמרו שאלמלא החיסונים, אוי ואבוי ואלוהים ישמור, מה יכול להיות. שגם במקרה הזה החיסונים עשו את העבודה. גם במקרה של... ברוך השם. ברוך השם, שרפואה שלמה. אמן ואמן. ועכשיו, במסגרת הפרויקט שאנחנו כל כך אוהבים, קידום זמרים מוכשרים, צעירים, ולא רק צעירים, וזמרות. איך אני אוהב את הפינה הזאת, מנחם. שים לב לקליפ הבא, ואנחנו גם נדבר עם נריה טריטן. אני מקווה שאני אומר נכון, נריה טריטן. שים לב לקליפ הזה. סוף היום, שירים שכבר שכחתי חוזרים אליי, כל מילה מוצא אותך, עכשיו לצאת אל הרחוב. מכל הכוכבים בלילה, שלך תמיד הכי קרוב, שומר עלינו מלמעלה כל יום, כל יום. הכל, על מה יכולנו רק לשכוח מהכל, פשוט איתך רחוק מכאן, אני אוהב אותך, ותמיד עברנו יחד את הכל, איתך הכל שלם תמיד, גם אם נשבר, הלב עדיין אני שר, אני אוהב אותך. ואת היית שם לצידי, תמיד נשארת, גם כשנגמר הכוח לא עזב, שנינו זה בית. ואת יודעת את הכל גם בלי מילים, מבט אחד רואה אותי בפנים, שנינו זה בית. הכוכבים בלילה שלך תמיד הכי קרוב, שומר עלינו מלמעלה כל יום, כל יום. הכל, הלוואי יכולנו רק לשכוח מהכל, פשוט איתך רחוק מכאן, אני אוהב אותך, ותמיד עברנו יחד את הכל, הכל שלם תמיד, גם אם נשבר, הלב עדיין אני שר, אני אוהב אותך. ואת היית שם לצידי, תמיד נשאר, גם כשנגמר הכוח לא עזר, שנינו זה בא. בת אחד רואה אותי בפנים, שנינו זה בית. מכל הכוכבים בלילה, שלך תמיד הכי קרוב, שומר עלינו מלמעלה כל יום, כל יום. סוף היום, שירים שכבר שכחתי,
טוב, אנחנו... לא, לא, אחרי זה אנחנו חייבים עכשיו לברך גם את נריה טריטה. טריטו, עכשיו זהו, לא טריטה, זה טריטו. שהשם יברך את נריה טריטו. אמן ואמן. על הביצוע, על הכל, ועל כל מה שראינו עכשיו. נריה גם זה שם מאוד מיוחד. השם נריה, ששמעתי נריה, אמרתי זה... תקראי בספר, כן. רואים אותי מוציא לשון דמת על תוכנית. עכשיו, למה זה? למה? כי אני מתכנן. רציתי לתכנן איזה דמות. ואתה מתכנן, אני כאילו זה. ואז פתאום. כן. רציתי להגיד לך שאתה כל הזמן עושה בפרומו שלך ככה. נכון. אחר כך אתה הולך לאט לאט ועושה ככה. בדיוק, ככה, לשם. אתה מכיר שהיו לסבתות את הזה באצבע של התפירה? אה, כן. שים אחד כזה, ככה, זה. אם אני, לברק, מה, אבא שלי, על אבא שלום היה חיית, אנחנו לא סתם, אז היה לנו את כל ה... את כל ה... זה היה, אתה יודע, מהתקירות שמשחילים. בואו, מהמחת, בדיוק. אתה יודע להשחיל? איך קוראים לחור של המחת? נראה אם אתה יודע, זה שאלה שתשבצים, רק יקירנו, זה שאלה שיקירנו דקל בנו יכול לענות עליה בשלוף. מחתר. קוף המחת. איך? קוף. קוף? קוף המחת, כן. למה קוף? קוף מחת, כן, אושרת, מה זה אפילו? את אחת החכמות, אושרת, נו באמת. למה קוף אבל? למה קוף? כי זה עושה, לא יודע, למה קוף, ככה קוראים לזה. אבשלום קודם יכול להסביר לך מאיפה המקור של המילה קוף המחת. אני כרגע לא יכול, אבל תן לי זמן. אחד המערכונים הגדולים ביותר של שייקה אופיר, עליו השלום הענק, היה עם המחת. אבל לא היה לו באמת מחת, זה היה בפנטומימה. וואו, למד... איך הוא משחיל את החוץ למחת, מה שאנשים... הוא למד אצל מרסל מרסו, לא פחות, פנטומימה. הוא באמת היה עילוי, עילוי, עילוי. אין ספק. ועכשיו קצת התעכבו לנו דברים, אנחנו נאלץ אולי לוותר על איזה אייטם בגלל שהזמנים דוחקים וזה תקרה. הנריה? רגע, רגע, עם נריה טריטו, הזמר הנפלא, אנחנו מעבירים אותו ליום שלישי בעזרת השם, נכון? בואו נקבל פה תוך כדי שידור את ה... הספקת לעשות לו ברכה. נריה, ראינו את הקליפ שלו, אנחנו נראה אותו שוב, נצפה בו שוב בעזרת השם ביום שלישי וגם נדבר איתו. אז הוא הרוויח בסך הכל. בירכת אותו, ומיד אחרי הברכה הייתה התקלה. אז הברכה היא... זאת אומרת שהוא יקבל חשיפה הרבה יותר טובה. הנה, הוא קיבל חפיסטיפה יום ראשון, ראינו את הקליפ שלו, יום שלישי, בעזרת השם, הוא שוב פעם נצפה בקליפ. הכל לטובה, נריה. הכל לטובה. אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו הולכים לפ... אני לא יודע אם אני אהיה באותו יום. זהו, עוד לא יודע מי יהיה איתי, אתה יודע. הוא אלוף, אלוף, אלוף. אבל הוא אלוף, אין ספק. ועכשיו אנחנו מנסים לעלות בזום את יקירנו, שכבר שבועיים לא ראינו אותו. מי זה? הטלפאט הכי גדול בצפון. מי זה? הטלפאט הכי... האיש עכשיו ברגע זה יושב בבית. קליוסטור סולומון? קליוסטור. הופה, קליוסטור סולומון. משווה על השם הרומני הזה. הופה, קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות. התגעגענו. רגע, התמונת קורה שזה החיוך שלו ככה כל הזמן? מה שלומכם? אהלן, אהלן. תרבח ותיסעד, למרות שאתה נראה לי לא ממש מרוקאי, אבל קיבלת ברכה האמת? של... האמת, אני חייב להגיד לך שאני נפגעתי. למה? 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 אתה יודע, אני רואה משפחת אסייג, חוגגת מימונה, ולא קיבלתי הזמנה. עכשיו בטח אתה תגיד, אתה יודע, לא צריך להזמין וכאלה. נכון, אבל אני ראיתי מימונה. את מר וידר היקר, אתמול עם מופלטה, אצל משפחת אסייג. אני חיכיתי להזמנה, אני לא יודע, אבל... רגע, אני לא מבין, אתה הטלפאט הכי גדול בצפון, אתה צריך שיזמינו אותך, אתה לא קולט את זה בשכל, אתה לא קולט את זה בראש, נכנס לנו לראש ויודע, אתה מוזמן, הראש שלך לא אומר לך שאתה מוזמן, צריך לתת לך הזמנה. תשמע, אתה יודע, אנחנו אשכנזים לא נוהגים להידחף ככה, אנחנו נוהגים להיות... די, אשכנזים, אנחנו אשכנזים, אנחנו אוהבים להידחף, יש באשכנזים, אומרים ביידיש, איך בן דו, אתה יודע מה זה איך בן דו? יודע. מה זה איך בן דו? תגיד אתה, תגיד את זה יותר טוב. איך בן דו זה שאתה הולך לבקר מישהו, ואתה לא מודיע לו כמו שנהוג היום, אתה עובר לתקופות של פעם, אתה פשוט מגיע. זה אני פה.
עובדה קיימת, איך בינדו, ביידיש. יפה, יפה. למה לא עשית איך בינדו, למה? לא, האמת היא שבמימונה באמת זה לא נהוג להזמין, זה בית פתוח, אבל אצלנו פעם עשינו כאילו יותר משפחתי, שזה בלי עין רע, איזה 90 עד 100 איש. והדלת הייתה פתוחה. הדלת של ה... כן, אחותי הגדולה היא תמיד פתוחה לכולם, ואתה באופן אישי מוזמן גם. יאללה. בלי קשר למימונה, יקירנו, בלי קשר. תודה, תודה, תודה. יאללה, בוא נעשה משהו, כמו שווידר אומר, למה לבזבז זמן? אז בואו נעשה משהו, משהו בשבילך, מני, אני אעבור בו למצלמה אחרת. אוקיי. מתחיל עם השטויות שלו. אוקיי. מני, אתה רואה, אתם רואים את הקלפים? בטח. כן, רואים, רואים. מעולה. תראה, יש לי פה קלפים, זה לא קלפים רגילים, זה קלפים עם תמונות עליהם, אתה שם לב? יפה, בוא נסחתן על השדרוג. איזה יופי, המצלמה מראה את זה, סחתן על השדרוג. זה כבר משהו, כן, אני ראיתי מפתח שוודי. ראיתי מפתח שוודי, כן. הבנתי שהיו תקלות אצלכם בשידור, אני מקווה שזה לא בגללי. לא, לא, אתה, עכשיו, שאתה כאן, אנחנו לא פחדים מתקלות. מעולה. חשיבה קטנה, אתה מתקן. אז כמו שאמרתי, יש כאן המון המון קלפים. מה שאני עושה, אני אקח את כל אלה שעכשיו ראינו, ופשוט מאוד, ישים אותם איפשהו באמצע, ככה בשביל ש... לא תגידו שעשינו okay. משהו, נשים אותם פה באמצע, ומני, הקלפים האלו הולכים לספר את הסיפור שלך. אני עכשיו מוריד פה קלפים, תגיד לי מתי לעצור. אוקיי. Okay. עצור. בקלף הזה או... שיהיה זה. אוקיי. Okay. כן. אז כל הקלפים האלו, הם לא מעניינים אותי, בגלל שהוצאנו אותם, נוציא אותם החוצה. אוקיי? Okay? אתה okay. עצרת אותי בנקודה הזאת. בוא נראה מה הקלפים, אני אומר, הקלפים האלו הם הולכים לספר את הסיפור שלך. אוקיי, יש לנו כאן, אתה שם לב? מה זה? כמו מנורה כזאת. בדיוק, נכון. מה זה אומר שאתה מנורה? אמרתי, הקלפים הולכים לספר את הסיפור שלך. אתה מאיר את העולם, מעבר לזה יש לך תמיד הברקות, תמיד יש לך ככה דברים ככה שאתה מוציא אותם מהשרוול. אמת או לא? אני מתחיל לאהוב את הסיפור, אני מתחיל לאהוב את הסיפור הזה. סיפור מעניין, כן. לגמרי, הלאה, או. יש פה כמו מקדחה כזאת, לא במובן שאתה קודח לאנשים, זה, התחתנתי עם כזאת. אבל אתה תמיד עוזר לאנשים. התחתנתי, חשבתי שהתחתנתי עם כזאת, זה הסיפור שלי, אבל בסדר. זה אתה אמרת, אני לא רוצה לסכסך. כן. אוקיי. אבל אתה תמיד עוזר לאנשים, גם אם זה משהו קטן, אתה יודע, אנשים יודעים, יש להם למי לפנות. או, יש פה, אתה יודע מה זה? רגע, זה, זה, מה? גורילה, מה? גורילה, ברור, גורילה. שימפנזה כזאת, בדיוק. לא, זה גורילה, כסוף, כסוף אגב קוראים לגורילה הזאת. כסוף אגב. זה לא שימפנזה. לא, זה גורילה, כן. זה גורילה, שימפנזה, אני יודע מה, אבל מה שזה מבטא, יש לחיה הזאת המון שכל, המון חוכמה, ואני חושב שזה בדיוק מתאים לך, אתה תמיד אומר את הדברים הנכונים בזמן הנכון. תודה רבה, תודה, באמת. ואגב, שיהיה לך בהצלחה מחר שם בירושלים, תודה רבה. הלאה, בוא נראה מה עוד. או, כפית. אתה שם לב מה הכפית? אתה יודע מה הכפית עושה? הכפית היא בעצם, היא מחברת בין דברים, אתה יודע, כמו בין הסוכר לנס. אתה מחבר בין אנשים עם, עם היופי שלך, עם התמימות שלך, עם, עם הדעות שלך. לדעתי זה באמת מספר את הסיפור שלך. או, תראה, יש כאן אפונה. יש פה אפונה, כן. אפונה, התרמיל הזה... כמו כן. בתרמיל הזה, הוא מאחד המון המון דברים. יש בו שרבול כזה שמאחד, בדיוק כמוך אתה מאחד את כל עם ישראל. בוא נוציא עוד איזשהו קלף קטן. אתה רואה מה זה הקלף הזה? רגע, האחרון שפתחתי? קצת, אחרון, עוד קצת, מה זה? אני הולך ימינה. רגע, אוקיי? מה זה? ירדיה, מה זה? זה נראה כמו, לא יודע, זה... זה כמו אבנים, כמו אבנים. אתה חזק, כן. אתה שם לב? כן, אתה רואה את הקלף הזה? כן, אני לא מזהה אבל מה זה, אני רואה אותו, אבל זה... זה כמו אבנים כאלו, מה שזה אומר שאתה חזק, אתה אי אפשר להזיז אותך מהדעות שלך, וזה לא משנה מה יעשו, אי אפשר להזיז אותך משום דבר. אבל אני לפני שהתחלנו אמרתי לך שאתה הולך לספר את הסיפור שלך. אתה עצרת נכון. אותי איפה שרצית, ויצרנו פה אותיות שבעצם... מימונה, מימונה. אתה שם לבה כתוב כאן? מימונה. מימונה! אמנם לא קיבלתי הזמנה למימונה, אבל אתה יודע, בכל זאת. איזה יופי. הכי יפה זה המם של הגורילה. זה הכי, זה הגורילה, ראית את האות מה, איך יוצרת את האות מה, הם כאילו? איזה יופי. סחטן עליך, ואגב, אני באמת, אני משוגע על קטניות דרך אגב, שזה חומוס במיוחד, ופולים, ושועית, וגם אפונה. יאללה,
מה, לי לא הבאת איזה קסם, מה? הלו, מה עם בוצה? לא הבאת בשבילי גם איזה טריק, משהו, משהו? אתה אכלת את מות המופלטה בניגוד אליי, אני לא הייתי מוזמן, מה לעשות? אני אסתפק בקלפים. אתה אסור לעשות ככה, אתה כאילו נותן לי תחושה לא נעימה, שכאילו לא הייתי בסדר, ואני אכלתי מופלטה ואתה לא. אתה מוזמן עכשיו למופלטות אצלי בבית, תבוא. בשמחה. לך, אתה רק יודע לעשות חביתיות, נראה לי. אבל יש לי אישה טובה, יודעת לעשות הכל. לא כמו... אגב, אמרת חביתיות שזה... לא, חביתיות זה בלינצ'ס, נכון? אנחנו דיברנו אתמול, היה ויכוח אצלנו מה יותר טעים, מופלטה או פנקק. תתפלא, חלק מהמרוקאים אמרו פנקק. תתפלא, כן, כן, נשבע לך. לא, אני לא מסכים. מופלטה זה משהו מיוחד מאוד. המופלטות שהיו אתמול, שהם... כל המשפחה הייתה עסוקה איתם שם, אין, כל המומחים. זה משהו. זה אליפות עולם, זה מופלית. חבל שלא זכית לראות את אמא שלי עליה שלום, הייתה עושה איזה 13 באמת קילו שלא מופלט. זכיתי. 13 קילו מופלט הייתה עושה במימונה אחת. כן, היה מדהים. אחינו, אתה כל פעם מדהים אותנו מחדש, ואהבתי בכלל רבה. את השדרוג הזה עם השולחן השחור, שרואים הכל ברור ושפה מאוד. תקום ממשלה בישראל או לא תקום? זה השאלה מאה, אתה יודע? אני יודע, זה מחר מני ייתן לנו את התשובות מירושלים. מחר אנחנו נעדכן אותך מה קורה בסלח הדין, במפלגת סלח הדין אנחנו נעדכן אותך. תודה רבה, אסף סלמון. סלומון. בשמחה, להתראות. תודה, שבוע. ביי ביי. תודה רבה, שבוע טוב ותרבח, אמן. ותסעד. תרבח ותסעד. לא היינו בהפסקה מלא זמן, וידאו. בסך הכל היה הפסקה של 40 דקות מקודם. אה, ואתה רוצים עוד פעם? זה כאילו ככה, ככה זה מסודר. היום זה... כבר חוזרים, כבר. לא, אבל הפעם הפסקה קצרה, באמת, באמת. מימונה! הבטחנו הפסקה קצרה, ו... קיימנו. עומדים בהבטחות, ועכשיו, חברים, אתם יודעים, הכל נפתח, וארץ ישראל שלנו הייתה מלאה במטיילים בכל מקום. ועכשיו זה הזמן באמת לטייל, נכון? כשכולם כבר חוזרים לעבודה, עכשיו זה הזמן לטייל פחות פקקים, פחות, יותר מרחבים. ובשביל זה יש לנו, תשימו לב, גם סטנדאפיסט מצוין וגם מורה דרך, ואני פעם ראשונה אני אומר את זה, הבוקר. הבוקר זו פעם ראשונה. וגם אהוב. וגם אהוב ליבנו, אבי חיו שלנו, אבי חיו שלנו. שלום, שבוע טוב, איסו חג שמח. תרבחו את צעדו. תרבחו את צעדו, בדיוק. כן. מיליון ורבע מטיילים, חברים, מיליון ורבע מטיילים פקדו את אתרי רשות הטבע והגנים בחול המועד פסח. תראו מה זה, איך חזרנו בגדול. איזו כמות, איזו כמות אדירה, כן. וגם אין חול, אז בכלל זה הכל התנקז. אני מאמין שאנשים גילו... ישראלים גילו מקומות חדשים, ודרכך, וידר, כמה אתה חושב אנשים דרך ההמלצות של אבי חיו הלכו? היו נגיד ב... בחיריה. כמה היו בחיריה לדעתך? באתר, זה אתר... אתה תופע, אני הייתי שם בחיריה השבוע, גם בכל המועד פסח, ואתה לא מאמין כמה אנשים. זה היה מפוצץ. היה מלא אנשים שם. לא יודע כמה קרובים. בזכות הפינה שלך, זה לא יעזור כלום. תשמע, אני מכיר משפחות שיצאו לטיולים, אכלו את כל האוכל שהכינו בדרך וחזרו הביתה. בנסיעה, בפקקים. כן, האמת, וואי, מה שמעתי על אנשים בפקקים, שיא, כמה התייבשויות, אבל בסדר, חלק מהחוויה. חלק מהחוויה. שלא הם ישמרו אותנו מהחוויה. חלק מהחוויה, בדיוק. מני, אני גם ביררתי בשבילך משהו, דרך אגב, לפני שאנחנו מתחילים עם הטיולים, ביררתי בשבילך למה קוראים בזה קוף של, אתה יודע, הקוף, כן? כשאתה קראת לזה לאחור של המחל. כן. ותשמע, זה מעניין. אתה יודע, חזל כבר אמרו שהכניס פיל בקוף של מחץ. כלומר, זה להגיד משהו לא הגיוני, משהו שהוא לא קשור. כן. זה הרעיון, זה הביטוי. ודווקא זה בא מהאות הפיניקית, יש אותיות פיניקיות, שהאות קוף בפיניקית עתיקה הייתה דומה לממש חור עם קו למטה שמחבר פינה, שמדמה מחץ. ולכן... הנה, למדנו עוד משהו. אתה רואה מה זה אבי חיו? תוך דקה כבר למדת משהו חדש. יפה מאוד, אז קוף של מחט הגיע מהאות הפיניקית קוף, שהיא נראית כמו חור של מחט. יפה מאוד. ועכשיו נעבור לטיולים, למה אתה ממליץ לנו, כן? השבוע, חברים, אני נאות לקחת אתכם למקום שנקרא נאות קדומים. נאות קדומים, זה בעצם, אתה מכיר את המקום?
לא, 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 שמעתי עליו. שומעים את השם הזה הרבה, זה משהו ב... הנה, זה כן, בטח. כבר נראה יפה. בריכה שיש לה עבר עם קצת בלגן, נכון? שם... לא, האמת היא שזה מקום שהוא אתר נאות טבע, ואני חושב לספר עליו, כן? לא חנות הנעליים של טבע נאות, אלא נאות טבע, שיש שם טבע וחקלאות ומסורת וחיבור לתנך, וזה פשוט פנטסטי לילדים, עם משפחות, הורים וילדים, וממש כיף להיות שם, ואני אסביר גם למה. קודם כל, זה נמצא ביער בן שמן, שמוזכר בישעיהו הנביא, כרם היה לדידי בכרם בן שמן, כן? ככה כתוב בנביא. אתם קולטים, הייתה אחת בשם קרן, היה לה איזה בן, אב קרן. בן שמן, כן. בן שמן, נכון. בן שמן, ואז ההמשך אומר, ויעזקהו, ויסקלהו, ויתאהו, סורג, ויבן מגדל, ויקב חצב בו, ויקב לעשות בעננבים, ויעז גאושים. כלומר, הנמשל והמשל, כן, עם ישראל שיחזב את בורא עולם, לעשות אותו ובסוף עשה רע, אז זה בן שמן. אבל לגבי האתר, איזו שמורת טבע בגודל כולל של 2,500 דונם, שזה היה חזון של זוג יהודים שלא הצליח להגשים אותו, אבל הבן שלהם, אדם עם שם של כוכב לכת, כן? נוגה ראובני, הוא הגשים את חלום הוריו ויצר שמורת טבע גם למטיבי לכת של כ-4 קילומטרים מסלולים. אז יש לנו עוד תמונות. רגע, להריץ עוד תמונות? כן, אתם יכולים להריץ את התמונות בינתיים, לראות את המקום. בבקשה. ואני תכף לדבר על מה רואים שם. הרעיון הוא להחזיר את המבקר מאות ואלפי שנים אחורה לתקופת התנך, תקופת המשנה, תקופת התלמוד, להיחשף לאורח החיים של אבות אבותינו. אתם יודעים, אם היו דיווחי תנועה בתנך, אז היית שומע עומס תנועה בין מחלף מצרים למחלף כנען, משה תזמן 40 שנה. אבל אין את זה. אבל במקום יש שם בריכות מים, בתי בד, מכלאות צאן, מבני שומרה, כן? מגדלי שמירה, מגינות תבלין, צמחייה ארץ ישראלית מימי התנך, יקבים וגורן, תשמע, פשוט חוויה. לכל המשפחה, ילדים... שכנע אותי, ממש... לא, לא, האמת, האתרים שהוא ממליץ עליהם, הם חשובים גם, אתה יודע, ברמת הידע ההיסטורי, החינוכית, שילדים נערים... יש חשק לנסוע לשם. בלי קשר שזה יפה, זה חשוב, יש המון ידע, המון חיבור לשורשים ולמסורת. לגמרי, זה אתר מאוד חשוב, יש חיבור, כמו שמני אמר, היקר, חיבור לשורשים, חיבור למסורת, חיבור ליהדות, לאבות אבותינו, לאורח החיים שלהם, איך הם חיו בתקופה ההיא. תשמע, זה טוב לצאת מהמסכים, טוב לצאת מהמחשבים, זה, אתה יודע, כל הזמן שיש ילדים במחשבים כל הזמן. לצאת, לטבע, לראות, ללמוד, להכיר, זה חיבור. זה מה שלנו, זה היהדות. רגע, הבריכה, גם הגמון הקטן הזה שאנחנו רואים, אפשר לשים את התמונה שלו. הנה, העז של ילו, אתה רואה את העז של ילו? זאת שם האמצעית. רקפות, אנחנו רואים, איזה טבע יש שם. איזה פרח יפה, איזה רקפת. בקיצור, בהגמון הזה, יש סירה עם פדלים. לא סירה עם פדלים, אבל יש ברווז עם פדלים. יפה. זה חשוב, אתה יודע, שנוסעים ילדים, שיש אטרקציות לילדים. עכשיו, לגבי הילדים, אני רק רוצה להוסיף שיש שם גם סיורים מודרכים. כלומר, אנשי רשות הטבע והגנים גם מדריכים שם במקום. סדנאות, פעילויות, מי שרוצה לעשות איזה כיתה או חבורה של ילדים שרוצה להתאגד עם כמה הורים לעשות דבר יפה, אז יש גם סדנאות, שכל מיני יצירות, זה משהו מגבש, ימי גיבוש שאפשר לעשות שם. בקיצור, השמיים הם איזה לימיט, כמו שאומרים, ואני רק רוצה להוסיף גם שזה שייך לקקל, לקרן קיימת לישראל. דרך אגב, מני ויוסי יקרים, אתם יודעים איפה המקור של השם קקל? קרן, מהתנך גם, מה זאת אומרת? קקל, תקשיב, זה כתוב במשנה, יש דברים שהאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לא לעולם הבא. כלומר, יש פה רמת, תתרמו כסף, והקרן תעמוד לכם. כן, כן, בלי ספק, אנחנו בעד, אנחנו הכי, הכי בעד והכי ממליצים לכולם לתרום לנזקקים ולמי שצריך, שזה דבר סופר חשוב. מדהים האמת. עוד דבר לגבי קקל, אם כבר הזכרנו לקקל, אתם נולדו ונולדה ב-1901 שנוסדה קקל. אתה יודע, תמיד אומרים עד 120, אז זהו, שהשנה הזאת כבר נגמרו 120 של קקל, חגגנו עם הולדת 120, ואז מזכיר לי שאישה באה לבעלה, אומרת לה, איפה הספר לחיות עד 120? אז אומר לה הבעל, שרפתי אותו, אמא שלך רצתה לקלוא אותו.
אתה רואה מה זה מדריך טיולים כמו שצריך? מביא לך גם זה, מביא לך זה, מה שאיר אותך בידע וגם מצחיק אותך. מה? וגם בידע של התורה. וגם מחבר אותך למקורות. מחבר אותך למקורות, לפעמים אגב, לפי מה שזה נראה, מחבר אותך למקורות של המים גם. כאילו, מה שנראה כמו באר כזאת, לא יודע, ככה אני ראיתי. אבל זהו, רגע, יער בן שמן זה בעלייה לירושלים, נכון? כביש 1? כן. נכון, דרך כביש 1, 443. 443, הוא מתפצל, מכביש 1, 443, אתה פונה ל-443, יש לך שינות. כן. אני אזכיר למני שהוא הכניס לי אפילו בטקסטים בשנות ה-80, כתבת למנדל את הקטע שהוא שומר בבית ספר ומצא את הפושעים שם ונשים זה, אז הוא אומר להם, פה, מה אתם עושים? אם אנחנו רוצים מתכננים מקום לעשות קומזיץ. נכון. אז מנדל אומר, מה זה, פה יד בשמן, לא לעשות פה שום קומזיצים ושש שליקים. יער בן שמן, מה לך? פשי שליקים. מה למנדל וליער בן שמן, לא יודע איך הבאת. כנראה שמנדל היה שם עם העזים, כן. שומעים אותך. אני רק אומר שדרך אגב, אני הייתי מדריך תיירים, כרגע תיירים לא מגיעים, אבל כשיגיעו אני אחזור לזה במשך 10 שנים, ותמיד שהייתי עובר ליד, אתה יודע, באזור של יער בן שמן, אז לך תתרגם להם את זה, חברים, this is the forest of the sun of the oil, כאילו זה לא משפט טוב. Sun of the oil. כן, נכון. אז תמיד נתקלתי בדבר הזה. הסחטן עליך, וכווה שיחזרו אליך כמה שיותר מהר התיירים, גם המטיילים הישראלים כמובן, וגם התיירים, אבל רק שאתה יודע, אין להם את נתניהו לתיירים, אז הם תקועים בלי חיסונים, והם לא יכולים, בדיוק, לא יכולים לנוע ממקום למקום, בתוך הארץ, בתוך העיר שלהם גם, כמו שאנחנו עברנו, היסטוריה, זה כבר היסטוריה. מה שהוא עושה עכשיו, הקרן קיימת לו לעד. עכשיו, וקיימת לו לעד. בהחלט. יום חמישי הקרוב, חברים, יום חמישי הקרוב ויום שישי הקרוב, אני רק אצופים עם מי ששומע ורוצה לבוא לסיור מרתק של סיפורי אהבה, בעקבות סיפורי אהבה ביפו העתיקה. אני עושה את זה ביום חמישי וביום שישי, מי שמעוניין, בשמחה. רגע, סליחה, זה לא פרסום, הפעילה שלך זה לא פרסום פה, אסור לנו לפרסם דברים. רגע, בוא, תרשמו לי את זה למסך, לא, ברצינות, מי שרוצה באמת להצטרף לטיול שלך, נכנס לזה, לדף שלך בפייסבוק, לאתר. רגע. הללויה טורס. אתה אמרת שאתם יוצאים? הללויה טורס, ביום חמישי אתם יוצאים עם אבי חיו לסיור ביפו, סיור מלמד, ממדים, אגב, עשינו פעם תוכנית על יפו פה, אתה זוכר? אז אפשר להיכנס לדף של אבי חיו, או יש לכם מידע? יש דף פייסבוק של הללויה טורס? יש דף פייסבוק של הללויה טורס, יש גם את האתר של הללויה טורס. פשוט רשום בעברית, לא צריך אפילו באנגלית. אז רושמים בעברית הללויה טורס, ויש לכם ביום חמישי... תגיד לי, במסע ביפו, בטיול ביפו, במסע ההסבר שלך על יפו, אתה גם מספר על המועדוני לילה המפורסמים שהיו ביפו? וואו, תקשיב, בסיפורי אהבה, דווקא בסיור הזה של יום חמישי הקרוב, אני כן עובר על מועדונים, כמו מועדון החמם למשל, שנמצא בעיר העתיקה, ועוד מועדונים שאני מזכיר אותם, כן, בהחלט, בהקשר של אותם דמויות של סיפורי אהבה שהקשורות... מה עם כל המועדונים, קרוון, נובמבר, היה שם... אני רוצה, לא, אתה יודע מה אני רוצה? כי אתמול ראיתי פוסט מעצבן רצח על ליאת של, ליטל שלנו, ליטל שמש היקרה שלנו, שכתבה שהיא לא מוצאת חנות כשרה בתל אביב לפסח, ומישהו כתב לה משהו אחד מהצד השני, איזה שמאלן, אנטי יהודי, אנטי דת, אנטי זה כתב. מה כתב לה? כתב לה על זה שבבני ברק אין חנות לא כשרה, אז את מתלונן, אין בייקון בבני ברק, כאילו בציניות אופיינית לצד הזה. לא, הייתי רוצה שבטיול שלך, יום חמישי, תיקח אותם, את החבר'ה, לאבולאפיה, ותספר להם איך ערבי, ישראלי, מכבד את המסורת היהודית, וסוגר את החנות בפסח. ושיראו את זה כל השמאלנים האלה, המרושעים מחלקם. דרך אגב, אני כמעט בכל סיור של יפו, אני תמיד מכניס את הסיפור הזה של אבולאפיה, איך הוא מכבד, ואיך זה התחיל בכלל. אני מאוד מספר את הסיפור הזה, ומאוד מאוד נרגש שאני מספר אותו כל פעם. כן, אנחנו זוכרים איך זה התחיל, בזה ש... שהרב ביקש ממנו ואמר לו, אני אממן לך לסבא נכון, שלו, אני אממן לך את השבוע שאתה מפסיד, רק נכון. תסגור, והוא ראה שזה מביא לו ברכה והחליט לסגור בלי קשר לכלום. וזה... אבל יש לי רעיון בשבילך, מני, ובשביל האלוף ש... כן? אולי תעשה לו איזה פריצה בזום, איזה, באחד מהסיורים שלו, תעלה אותו, זה יכול להיות לא? מדהים. אם זה תהיה בשעה מתאימה, אנחנו נתאם את זה ונעשה בזום. להיות חזק. יאללה, אז בוא ננסה לתכנן את ראשון הבא בעזרת השם.
אם אתה באזור שעה, בין 10 ל-12, מתישהו, זה אנחנו נעשה בשמחה. תראה, אם אתה נוסע על חמור, תצא מעכשיו. אבי חיו, הכירנו, תודה רבה. נעמת לנו מאוד. איזה כיף, איזה. ואנחנו מפה מניעים, מתניעים ולבן שמן. יער בן שמן מיד. תודה. שבוע טוב. יער בן שמן, לא לשכוח. שבוע טוב. ביי, ביי. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, פרסומות יושבה ובצופה ופרסומות. טוב, אתם לא תאמינו מה קרה כאן. אתם זוכרים את נריה טריטו, הזמר המעולה, שאמרנו שאנחנו נדחה אותו ליום שלישי? הכל להסתדר שהוא כן יכול היום, ואנחנו כן יכולים היום. זה בדיוק שתפסת ספר דברים, ובירכת אותו. וכן, כן, בדיוק הייתה לנו איזו תקלה. ואז הייתה תקלה קטנה. ובסוף החלטנו שנראה עוד פעם את הזה ביום שלישי, אבל לא, אנחנו נראה עכשיו עוד פעם איזה קטע. לא מבטרים על נריה. מתוך השיר המדהים שלו, ואנחנו נדבר איתו היום, לא מבטרים, היום, עכשיו. אז בואו נראה קודם קטע מהקליפ היפהפה, מהשיר היפהפה. סוף היום, שירים שכבר שכחתי חוזרים אליי, כל מילה מוצא אותך, עכשיו לצאת אל הרחוב. מכל הכוכבים בלילה, שלך תמיד הכי קרוב, שומר עלינו מלמעלה. תמיד עברנו יחד את הכל, איתך הכל שלם תמיד, גם אם נשבר הלב עדיין אני שר, אני אוהב אותך. ואת היית שם לצידי, תמיד נשארת, גם כשנגמר הכוח לא עזב, שנינו זה בא. איזה יופי, חבל שאי אפשר לשמוע את זה עוד פעם, למרות שכבר שמענו את זה מקודם מההתחלה עד הסוף, אבל הקול שלו מדהים, הביצוע מדהים, ויש לו גם לוק של כוכב, סליחה, כן, יש לו לוק של כוכב. בגלל שבירכת אותו בספר דברים, הוא קיבל פעמיים את הקליפ. לא רק זה, הלוק שלו נהיה יותר יפה. ראית, שמת את הפעם הקודמת? נריה טריטו, טריטו, לא טריטן, טריטו. מה שלומך? בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. נכינו. אני מסמיק פה מכל המחמאות. לא, באמת. כבר רק התחלנו. אחלה שיר. אחי, אני פשוט כתב, אני כותב את כל אלה שנראים לי ממש ככה בבית, אני כותב את זה, טריטו, יצא לי את הנון, הוו הסופי, הוו הזה יצא לי נון. כן. אז הוו יצא ארוכה מדי. מעכשיו אני מקצץ את כל הוווים בבית, את כל הוווים בבית, אני מקצץ. אבל האמת, אנחנו, אתה יודע, כל פעם אני חושש מהדבר הזה, שלא חשבו שיש פה איזה מחמאות מזויפות, ואתה יודע, פרגון יתר, אבל אנחנו פשוט מתלהבים, באמת, באמת מתלהבים. תודה רבה, תודה רבה. כל יפה, ביצוע חנני, ביצוע מאוד נעים. והשיר, היה לי ויכוח עם וידר, הוא אומר שהשיר הזה לדעתו מוכר, זאת אומרת, ואני אומר שנראה לי זה המשיך... נכון, זהו, אתה יודע, אני חושב שהוא אומר את זה, אני אסביד הרצדה. אבל ספר לנו, אתה משוחרר מצהל? אני משוחרר כבר 7 שנים. עובד במוזיקה, עושה עליות לתורה, אירועים, חופות. כל מה שקשור, אנחנו עובדים עכשיו על דברים רעננים לקיץ. אני והקלידה. שאלתי אותך, אמרתי לך משוחרר מצהל, כי אתה נראה לי צעיר מאוד, אבל הנה, אתה יותר מבוגר ממה שחשבתי. אני בן 32. אז עשית צבא ארוך, אז לפי החישוב שלי, עשית צבא הרבה שנים, או שהתגייסת בגיל 24, אני לא יודע. האמת שהתגייסתי מאוחר קצת, אבל בגלל שהייתי בישיבה, לא יודע, עשינו 3 שנים, פלוס חודשיים השלמות, וזהו, השתחררנו.
גם היה לוחם כמו שאני רואה אותו. כן. ככה בקליפ נראה לי. הייתי לוחם אש במדבר. אה, זה גם, להכיל את הלוחמים זה גם חשוב. אבל מה, איך, אתה כאילו, זה המקצוע שלך? מוזיקאי וזמר? אני נהג אוטובוס במקצוע. הוא מבלבל אותנו בהכל. אני כאילו עוסק יותר במוזיקה. אתה יודע, עובדים הרבה שעות באולפן, עובדים פה, אירועים. רגע, באוטובוסים יש כזה מיקרופון. אתה שר לנושאים שלך? אני שר לילדים, לפעמים אני עושה הסעות לילדים, אני שר להם, זורמים איתי, שרים ביחד. וואי, איזה יופי. זה הנהג שלנו חברמן? זה הנהג שלנו חברמן קלאסי, כן? זה לא הנהג שלנו מלפפון חמוץ. רוב העיסוק זה אירועים, ברוך השם. לאט לאט נכנסים יותר, עכשיו אחרי תקופת הקורונה, נכנסים קצת יותר לעניינים, מתחילים למלא את היום, ברוך השם. איזה יופי, אתה, יש לך גם שירים מקוריים, או שאתה יותר בקו ערים? יש לי איזה שיר מקורי שהשתחררתי מהצבא, עשיתי אותו עם בן צימור, אבל אני פחות מתחבר אליו, אני עכשיו עובדים יותר על דברים יותר של קדושה, יותר של דברים מרענים. זה מצוין. דברים של קדושה, השם יהיה איתך, אמן. תאמין לי, הדרך להצלחה הכי בטוחה כשמתעסקים בדברים של קדושה ולהחדיר אהבת השם ואהבת היהדות. כן, אין ספק בכלל. ואני, הנה, התחלת עם דברים של קדושה, והשם יתברך, החזיר לך באמצעות שליחו, בנימין נתניהו, הוא פתח את הכל, אוטוטו חוזרים כל האירועים והסמכות, ואתה חוזר להופיע, להכניס... תאמין לי, בזכות נתניהו, אנחנו פה, אנחנו בחוץ, האירועים מתחילים, הכל מתחיל לזוז. ושאנחנו היינו לא תיאמתי איתו את זה בכלל, והנה, עוד אחד, אגב, אנחנו מדברים אומנים, עוד ועוד אומנים שכבר... אני משוגע עליו, שתדע לך, אני משוגע לנתניהו, אני אוהב אותו... אני רוצה להגיד לך, נריה, שיש משהו מיוחד בשירה שלך, בקול שלך, שהוא שלך, כאילו, אתה יודע, אתה לא נשמע כמו... מישהו אחר. חיפוי של מישהו, או שר את אייל גולן, ומחכה את אייל גולן, אתה נשמע נריה. בוא'נה, וידר, אתה יכול להיות, וידר, אתה יכול להיות בדה וויס, נשמע לך, אנחנו שופטים. תסתובב עם הכיסא. זה מה שמעתי. רגע. רגע, עכשיו תסתובב. עכשיו תסתובב בחזרה. תראה, הנה, הסתובבת לטריטו. שתדע לך, זה מחמאה גדולה, אם אני נשמע כמוני ולא כמו מישהו אחר. לגמרי, לגמרי, אתה נשמע... הכל הייחודי, יש הכל ייחודי. עוד משהו, גם אתה... יש לך קול ושירה ישראלית, אתה לא יכול להגיד, אם שומעים אותך, לא יגיד, בואי נה, הוא מסווג כזמר ים תיכוני. לגמרי זמר צבר ישראלי עם קול יפה ומיוחד, שזה פותח לך מרווח מאוד גדול של אפשרויות. אתה יכול לבצע כל שיר בכל ז'אנר, ואפילו שירי... האמת שאני מבצע הכל, כל הסגנונות. אגב, מני, אני רוצה להגיד לך, שהכל התחיל בדיוק משנה שעברה ביום השואה, שעשיתי טקס מאוד מיוחד ומרגש בבית אבות בצפת. והטקס הזה הפך, תוך שעות הוא הפך ויראלי, הפך אלפי צפיות, אלפי שיתופים בפייסבוק, בכל מקום אפשרי העלו את הסרטון הזה, ומשם הכל התחיל לעלות, ברוך השם. סחטן עליך, כל הכבוד, אנחנו מאוד מאוד שמחנו שהספקנו לדבר איתך היום, כן? יאמר לזכותו של השוטר יגאל קאופמן, שהוא באמת דאג להכל ודאג להביא אותי לשם, ויצר ממש סרטון מדהים, אם אתה רוצה אני אשלח לכם את זה, ו... אז אנחנו מופיעים... בוא נלך למעניתיים, מני. לקראתי יום השואה. רוצים אותך להופעה עכשיו, איך עושים את זה? דבר. כמובן, מספר הטלפון 054-776-4002, אני עושה עליות לתורה בליוון הגנים, כלי זמר, קלידן. טברנות. באווירה שמחה, טברנות, הכל מהכל, חופה. כסים. אז זהו, אז פשוט נגמר, בגלל הלחץ היום והתקלה, נגמר לנו הזמן ככה במפתיע, ויש לנו את פינת הספורט שהוא מחכה על הקו ונגמר לנו, אז תודה רבה. יקירנו, נריה טריטו, בהצלחה גדולה. בעזרת השם, תודה רבה, כל טוב. בהצלחה גדולה. ביי ביי. ביי ביי.
וזה באסה שתמיד זה, אז עכשיו כן, מה אני אעשה? תום עמוס, הוא ניתן לו על הקו, ותום מכין את עצמו לקראת הפינה, כי הוא מעשיר אותנו בענייני ספורט, אנחנו לא מודדים. אם מישהו רוצה גמילה מספורט, תום עמוס, ההפך, ההפך. תום עמוס, שבוע טוב. אהלן, שבוע טוב, חברים. אהלן, דרבח, וטסה, הדפים. יאללה, יאללה, תן לנו בספורט. במיוחד מני למכבי תל אביב, שאתמול הלך חזרה למקום הראשון בטבלה, בהחלט מהפך אתמול בליגת העל. איזה באסה, כן. כן, השאלה למי, אתה יודע. נכון. 2-1 מכבי תל אביב בבלומפילד, על הפועל באר שבע, ניק בלקמן עם צמד, שגיב יחזקאל רק צינק לבאר שבע. מכבי חיפה, משחק ביתי מול מכבי פתח תקווה, אפשר להגיד הסוס השחור של מכבי חיפה, להזכיר לכולם שמכבי פתח תקווה נצחה גם בליגה בסמי עופר, אז מכבי חיפה ומכבי פתח תקווה נפרדות ב1-1, שרון שרי כבש בדקה 17 למכבי חיפה, אבל מכבי פתח תקווה השוותה את התוצאה בדקה 51, ובסופו של דבר שתי הקבוצות יורדות בתיקו, עם תיקו מאכזב מבחינת מכבי חיפה, ולהזכיר לכולם שביום שלישי בשעה 8 בסמי עופר, מכבי חיפה תארח את מכבי תל אביב. אבל בהנחה שמכבי תל אביב תנצח גם בסמי עופר, העונה מתחילה להיגמר למכבי חיפה, וזה לא טוב לכל אוהדי מכבי חיפה. בהחלט, בהחלט. אז יהיה, אנחנו 10 מחזורים בפלייאוף העליון, וממש כמו גמר גביע, מני, ממש כל משחק גמר גביע. חייב לנצח מבחינת הקבוצות את כל המשחקים. אז זה לגבי המאבק בצמרת, היה לנו עוד משחק בתחתית אתמול, הפועל תל אביב ניצחה את הפועל חדרה 1-0, קצת התרחקה מהמאבקים בתחתית, היום יש לנו את נתניה בני סכנין, הפועל חיפה בני יהודה, מחר ביתר ירושלים הפועל כפר סבא, ואמרנו יום שלישי מכבי חיפה, אז זה ליגת העל הצפופה שלנו, בהחלט סיום מעניין של העונה, כל העדים כוססים ציפורניים, הכל, בהחלט מעניין, יש לנו גם בספרד, לא פשוט בכלל, צמוד, די צמוד, אתלטיקו מדריד וברצלונה, זה ריאל מדריד בצמרת, אתלטיקו מדריד מובילה את הטבלה עם 66 נקודות, ריאל מדריד 63, ברצלונה 62, והיום יש לנו את המשחק המעניין של אתלטיקו מדריד מול סביליה בשעה 10, אז ככה אם אתלטיקו מדריד רוצה בהחלט לברוח מהדולקות אחריה, היא חייבת לנצח היום, אז אתה יודע, בכל אירופה מני כבר מתקרבים למאני טיים של העונה, ועוד לא דיברנו על ליגת האלופות שהולך להיות, ובהחלט מלא מלא דברים מעניינים, אז אנחנו נעדכן בהמשך השבוע. תודה רבה, הכירנו, אתה... תודה לכם. הזרמת לנו מלא אינפורמציה בזמן קצר, אבל הצלחנו לקלוט כמעט הכל, ואנחנו נחכה לפינה הבאה שתעדכן אותנו מה קורה באירופה ובגביע האלופות. בהחלט. תבורך, תבורך. אני אומר, מכבי חיפה הולכים להפתיע ביום שישי. תודה רבה. תגיד לי את זה אחר, כי נגמר לנו הזמן, אז תגיד לי את זה בנפרד. תודה רבה, תום אברמסון, הכירנו. יום טוב, שבוע טוב. ביי ביי. הקיצר, נשאר לנו ממש חצי דקה. אז כן, מכבי חיפה, נקווה שהיא תפתיע, וזה זמן להודות לך, הכירנו. גם לך, מנחם, אחי האהוב. מכבי האהוב והיקר, ותודה לאושרת היקרה וללימור המתוקה. ותודה לערוץ 20 וליורם ולכל מי שעוזר לנו. אם אני אגיד לך להוריד את הקוקו, חיילי צהל ברכות, שמחה, תגזרו את הקוקו, לא טוב, יהיה קוקו. עוד משהו, מחר אני אהיה בירושלים בבוקר. כן, כן. מחר אנחנו בירושלים, מילה שלנו. בשלישי, בעזרת השם, אנחנו נהיה כאן, אז תבואו לירושלים מחר בבוקר להביע תמיכה במי שראוי לתמיכה. תודה רבה, תודה, אוהב אתכם. אלייך, אושרת. אלייך, מישהו. אושרת אלייך.